אחת התקופות הטעונות עבור הקהילה הלהט"בית צפוי להיערך מחר מצעד הגאווה בירושלים, הבטחה כבדה, חשש לפגיעה בצועדים. אחד ממובילי מכתב הרבנים שיצא נגד המצעד, מי שנחשב לסמן ימני במה שקשור לקהילה הגאה, הוא הרב שלמה אבינר, הרב של בית אל. בשיחה איתנו הוא מסרב להכיר בלגיטימיות של זוגות חד מיניים, והוא מגדיר את רצח שירה בנקי לפני 3 שנים אירוע אנקדוטלי. הנה הוא מסביר את עצמו. שלום הצופות, שלום הצופים. אני רוצה לשאול אותך, אם לא היה איסור בתורה על משכב זכר, אתה היית כן. משלים עם העניין הזה? מאמץ אותו? אם לא היה איסור בתורה. בוודאי שלא. התורה ניתנה לאנשים עם שכל ולאנשים מוסריים. כלומר, הבינה הטבעית והשכל הטבעי קדמו לתורה. אין צורך בתורה כדי להבין שזה לא דבר תקין. למה לא? למה לא? כי ילד צריך אבא ואמא. אבא זה טוב, אמא זה טוב. צריך שניהם. אבל לפני אבא אמא, כי אתה התנגדת להומוסקסואליות הרבה לפני שעלה עניין ההורות. ואני רוצה לשאול אותך, נכון. אם התורה לא הייתה אוסרת משכב זכר, האם אתה היית, איך אומרים היום החילונים, זורם עם העניין הזה, משלים איתו, דוד ויונתן, לא, נעמה לא. לו אהבתו מאהבת נשים, לך תדע מה הם עשו שם. אתה תופס טרמפ במקום הלא נכון. לא נכון. זה דווקא טוב, כי מי שטוען דברים לא לעניין, סימן שאין לו מה לומר לעניין. על כל פנים. באופן טבעי, איש צריך להתחתן עם אישה, אישה עם איש. זה מה שטבעי, זה מה שנורמלי, זה מה שקורה בלא יודע כמה, יותר מ-95% מהאוכלוסייה. אבל ההומוסקסואליות היא ותיקה כמו המין האנושי כולו, נכון? הרומאים, היוונים, נכון. ויכול להיות שגם, אם יצא איסור לעניין הזה, כנראה שזה היה קיים גם בימים ההם שלנו. בכל זאת השתנו כמה דברים, אתה יודע, הדברים נהיו לגיטימיים, אנחנו כבר מבינים שלא מתים מזה. אז למה לא קצת להתגמש? תראה, ודאי שזה דבר עתיק. יש דברים עתיקים שהם טובים וצריך לחזק אותם. יש דברים עתיקים שהם לא טובים וצריך לבטל אותם. יש, האדם הוא יצור מורכב. יש בו דברים טובים, יש בו דברים שליליים. מזה, מעת הופעתו על במותי הארץ. מה שטוב צריך לחזק, מה שלא טוב צריך להשתדל לבטל. אתה יודע, הבאתי דוגמת נעמה לי אהבתך מאהבת נשים, ואתה אמרת, אתה הלכת למקום לא נכון. דוד ויונתן, לא היה שום דבר מהסוג הזה בימים ההם? המלך דוד? אני עוד פעם שמח, אני שמח שאתה מדבר לו לעניין. סימן שאין לך מה לומר לעניין. יפה מאוד, תודה רבה. לא היה ולא נברא, זה כתוב בתורה, אתה יודע. זה לא כזה, אני רואה שאתה לא פתחת חומש אף פעם, אחרת לא היית מוצא את זה בתורה. זה כתוב בנהיים ובתורה. קינת דוד על יונתן? לא, לא, לא כתוב? זה לא בתורה, זה בנביאים. אבל לא נורא, לא נורא. Okay. על הדבר הזה, על הבורות הזאת אפשר לסלוח לך. עכשיו, אם אתה חושב okay. שלא קיימת ידידות אמת, זה באמת עצוב. ודאי היית בצבא, שירתת בצבא, וראית ידידות אמת בין חיילים. אז ידידות אמת בין חיילים זה אוטומטית מה שאתה מדבר אז עליו. אז תן לי לקחת אותך למקרה תיאורטי, בסדר? בוא, לא נעלי בצל. ידידות לא אמת בין... בצל. תודה שאתה לא אומר לי. ידידות אמת בין שני גברים. האם שני גברים שהם ידידי כן. אמת, לא נכנסים למיטה ביחד, בסדר? כן. יכולים לגדל כן. ילדים. קרה מקרה, האם שני גברים יכולים לגדל ילדים? מבלי שיהיו ביניהם עניינים. תראה, זה הוספת חטא על פשע. מדוע? א', גבר צריך להתחתן עם אישה, ואישה עם גבר. ונוסף לכך, מה שאמרתי קודם, ילד, כדי לגדול בצורה נורמלית, הוא צריך גם אבא וגם אמא. בוודאי אתה יודע שיש על זה
הרבה מאוד מחקרים, לאו דווקא של תורה, אלא גם של גויים בעולם. זה גם בלי מחקרים מבינים. אני מודה שפגשתי משפחות כאלה, הילדים נראו לי מאושרים. אני לא יודע אם אתה פגשת משפחות כאלה, לא חקרתי משפחות כאלה לאורך זמן, אבל המשפחות אחד מיניות של, של גברים שמגדלים ילדים, הם נראו לי משפחות שמחות. לא ראיתי שם. הרי מי כמוך יודע שיש משפחות של גבר ואישה שהן משפחות נוראיות, שיש שם התעללות בילדים. אנחנו רואים את זה בבתי המשפט. למה דווקא שני גברים לא יכולים לגדל ילדים? אני מקווה שאתה יודע, מכיר את ההבדל בין גישה אנקדוטלית וגישה סטטיסטית, נכון? ואתה חושב שסטטיסטית, גבר ואישה זה מודל מוצלח, וסטטיסטית שני גברים זה לא מודל מוצלח. אולי אתה לא פגשת משפחות של שני גברים וילדים. שוב אתה חוזר על דבר אנקדוטלי. אתה יודע מה זה אנקדוטלי? או אתה לא יודע. כנראה אתה יודע. סטטיסטית זה לא 100%. סטטיסטית זה לא 100%. סטטיסטיקה זה לא מתמטיקה. אני למדתי באוניברסיטה ולימדתי גם מתמטיקה, גם סטטיסטיקה. מתמטיקה זה תמיד 2 ו-2 זה 4. סטטיסטיקה זה על פי רוב. כלומר, אין דרך להוכיח לך שזוגיות הומוסקסואלית והורות הומוסקסואלית יש והיא מצליחה. אין דרך להוכיח לך. שוב אתה חוזר לנקודה האנקדוטלית. יש, אנחנו מדברים באופן כללי. המחקרים מראים למשל שילד שיש לו שני הורים מאותו מין, יש לו בעיות נפשיות פי שניים. בעיות הפרעת ריכוז וקשב פי שניים. איפה המחקרים האלה? רגשיות, איפה נעשו המחקרים האלה? זה מחקרים שהתפרסמו באנגליה. זה מחקר הכי עדכני שראית. באיזו אוניברסיטה? אני לא זוכר, אבל אתה תמצא אותו בקלות באינטרנט. אתה יודע, יש כאלה שחשבו שהמחקרים האלה בסך הכל לא תקפים. אני רוצה לשאול אותך לגבי מחר, מצעד הגאווה בירושלים. אתם במכתב הרבנים קוראים שוב לגאים ולגאות וללהט"בים סוטים. אנחנו זוכרים לאן הגישה הזאת הובילה אותנו, היא הובילה אותנו לפני 4 שנים ברצח שירה בנקי. האם יש בך אולי אפשרות לקרוא לאנשים שלוקחים את האמירות האלה למקום קיצוני ולהפציר בהם? א', גם אתה קיצוני, כי אתה טוען שמחקרים אינם תקפים. אתה תופס מה אתה אומר עכשיו. עכשיו, אנחנו לא בעד רצח. אנחנו אוהבים את האנשים שהם בעלי נטיות הפוכות. אנחנו לא שונאים אותם. אנחנו לא הומופובים. אנחנו אוהבים אותם. אתם קוראים להם סוטים. נכון. סוג של הומופוב. נכון. אז כי לא נתת לסיים משפט. אנחנו רוצים שיהיו מאושרים. אנחנו חושבים שבצורה הזאת הם לא מאושרים. גם זה אלה מחקרים סטטיסטיים. בכל העולם, כולל ערים כמו סן פרנסיסקו, ששם הכל חופשי. לכן אנחנו רוצים לעזור להם שילכו בדרך המלך. וזה טעות, אז מי שיש לו בעיה כזאת, אנחנו מבינים שיש לו בעיה, אפשר לעזור לו, מצליחים, לא מצליחים, אבל להפגין ברבים, שזה דבר נורמטיבי, זה טעות. ומה לגבי אנשים ששומעים אותך וחושבים שבמצוות השם הם יכולים לעשות איזה משהו שיעצור את התופעה, כמו שראינו לפני 4 שנים, מה תאמר להם? אני לא יודע, אני ספרתי לי, זה הפעם ה-17 שאתה מביא דברים אנקדוטליים. רצח שירה בנקי היה אנקדוטלי. זה אנקדוטה. אתה מבין מה פירוש? זה לא דבר חמור כל כך שמזעזע, לפי זה גם רצח רבין זה סוג של אנקדוטה, לא? זה רק אחד כזה קרה. אתה לא מבין את המילה, אתה באמת לא מבין מה שאמרתי, או אתה עושה את עצמך לא מבין? אנקדוטלי, הכוונה, זה מקרה יוצא דופן. זה לא סטטיסטי, זה הכוונה. טוב, אני מאוד שמח שזה לא סטטיסטי. אני מאוד מקווה שזה לא יהיה סטטיסטי, כי הסטטיסטיקה הזאת לא נעמוד. אתה תופס את המילה אנקדוטה, אתה תופס את המילה הזאת, כאילו אמרתי שזה בדיחה. לא נכון, הכוונה שזה דבר חד פעמי. זה דבר חד פעמי מאוד חמור, שצריך
להוקיע. אבל אנשים רציניים, הם לא מוכיחים דברים על פי מקרים יוצא דופן. זה לא דבר ישר. ואני מצטער מאוד, חשבתי שתדבר בצורה רצינית ולא במניפולציות לישרות. הרב שלמה אבינר, תודה רבה לך. טוב, שלום.